כתוב בגמרא יסוד מאוד גדול, ומובא, היסוד הזה מובא הרבה בספרים הקדושים. כשאדם מתעורר ורוצה לעשות תשובה, עדיין הוא לא עשה תשובה. תשובה זה לוקח זמן עד שאדם מתקן את מעשיו, את המידות שלנו, את הדמיונות שיש בתוכנו. זה תהליך שלוקח זמן. אבל כתוב בגמרא שברגע שאדם מתעורר ורוצה לחזור בתשובה, מאותו רגע תפילותיו מתקבלות כאילו הוא חזר בתשובה שלמה. פירוש הדבר שעצם הרצון לחזור בתשובה כבר פותח לפנינו שערים ומסיר מסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא שתפילותינו יתקבלו, וזה בעיקר זה נעשה על ידי הרצון לחזור בתשובה. לכן טוב מאוד שאדם מתרגל כל בוקר להגיד בפשטות, אחרי שאנחנו אומרים ברכות השחר, לפני התפילה, אחרי התפילה, לא משנה, להגיד לקדוש ברוך הוא אני רוצה לחזור בתשובה שלמה. עצם העובדה שאדם אומר לקדוש ברוך הוא אני רוצה לחזור בתשובה שלמה, על ידי זה נפתחים והמוסרים מתבטלים, המסכים, והתפילות שלנו מתקבלות לפני הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת, התרומה עבור עזרה להפצת התורה, ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.